السلاح الذي رأيت أمس يمكن أن يضر أطفالك. مساعدتك لنا محافظة على عائلتك. اتصل 100. טוב, האייטם הוא לא כזה כמה ערבים איומים ונוראים. ארי, אני אתחיל איתך. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה נתונים על נתוני התמותה והסיבות לתמותה בישראל, ובין היתר חילקה למגזרים, יהודים, ערבים, גברים, נשים והכל, ומתברר שבעוד שהיהודים אגב מתאבדים ממש יותר, הערבים, שיעור מקרי הרצח שם הוא הרבה יותר גבוה. מקרי רצח אצל ערבים הוא גבוה פי 7 כמעט לעומת היהודים. אנחנו גם חולים ומתים במחלות שונות. אצלנו יש יותר סוכרת, נשים מתות יותר מסרטן השד יחסית לאירופה. אבל לא ממחלות מסרטני ריאה וכאלה הרבה פחות. וזה, אבל הנתונים על החברה הערבית, שהאמת גם תאונות דרכים וגם רצח הרבה יותר גבוה. כן, למה? תראי, זה מזעזע. עדיין, גם אם לוקחים בחשבון את זה שבמעמד סוציו-אקונומי נרצחים יותר, עדיין פי 6.8 זה הרבה מעבר לזה. אני אתן ככה בלי לחקור שתי פתרונות, בסדר? כן. פתרון אחד שהחברה הערבית פחות כנראה מקדשת החיים ויותר אלימה. סליחה, הני. פתרון שני הוא... זה לא פתרון, אלא פתרון, אתה יודע, לא, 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 כן. לא פתרון, זה ההסבר שלי. כן. הסבר שני זה שהחברה היהודית משקיעה פחות כוחות בלחקור מקרי רצח של ערבים. אני כבר אגיד שבאיתמר אומר פי 6.8 לעומת היהודים, הוא היה שמח אם זה היה פי 68. לא, אני מצטרף לכל מה שאמרת, זה פשוט במצב שם שאין דין ואין דיין. אני זוכר את עצמי כשהתקשרתי ליומנאי במשטרת אום אל-פחם, להגיד לו שאני רוצה לעשות צעדה באום אל-פחם דגלי ישראל. הוא התחיל לצחוק ואמר, מה? ואין שם משטרה. המשטרה לא נמצאת שם כמעט ברחובות. אגב, זה לא קשור ליהודים ערבים. זה קשור לערבים בינם לבין עצמם. המשטרה לא שולטת, המשטרה לא מחפשת, וזה אחד מהפשלות של מדינת ישראל בסיפור הזה. התחילו את העבודה. תראו, מקרי רצח בחברה אגררית מקושרים בדרך כלל להשכלה נמוכה. ככל שההשכלה עולה מקרי רצח יהודים, דבר שני זה הכניסה של המדינה באופן מוחשי. זה התחיל, ראינו שתי התחנות שפתחו בכפר קנה וג'סר א-זרקא. אני גם צריך לציין, וזה חשוב להגיד את זה, הקואליציה האחרונה היא הקואליציה שבאה עם התוכנית הגדולה ביותר והנרחבת ביותר להשקעה במגזר הערבי, ומתחילה ליישם אותה, שזה דבר צדוק. כן, אבל תעשו איסוף נשקים לפני כמה זמן. תבין, 14 נשקים אספו בכל המבצע הגדול הזה, משהו כזה. אני לא רואה אנשים באים להחזיר את הנשק. חברה מערבית מתקדמת ולא אלימה, החברה הישראלית היהודית היא לא אלימה, נתוני הפשיעה כל הזמן בירידה, היא יכולה באמת לשנות באופן מהותי חברה שהנורמות שלה, ואני מסכימה עם כולכם על עניין השיטור וזה שהמדינה יש לה תפקיד ויש לה אחריות. יש גם גבול כמה שהמדינה יכולה לתקן תרבות שזה. כן, יש לא, כנף. אבל האלף למדינה, יש חובה לביטחון האישי של האזרחים שנרצחים, זה ברור, כן. אני חושב שהבעיה היא אחרת. הנתונים האלה הם נתוני למ"ס, כי משטרת ישראל, מעבר לזה שהיא לא מוכנה לפרסם את הנתונים האלה בפומבי ולעשות את החתכים האלה, התוצאה של זה שהיא גם לא מתמודדת עם הדבר הזה, כי מי שלא מוכן להכיר בבעיה, אין לו שום דרך להתמודד בה. 50% זה מקרה רצח נשים. והסובלות הגדולות ביותר, אגב, נשים. כן, אני רוצה להגיד משהו על הסקר הזה בכלל. תשמעו, ראיתי את הסיבות לתמותה גם אצל יהודים וגם אצל ערבים, ואתה רואה פה איזה משהו שמאוד מאוד קשה לפספס אותו. קודם כל, תוחלת החיים של מדינת ישראל, גברים ונשים, היא מהגבוהה ביותר במערב. וגם אי אפשר להתייחס לסיפור הזה בגלל שיש שם סיבות למוות, אין שם זקנה. חלק גדול מזה שהסרטן זה סיבת מוות מאוד גדולה, כי סרטן בהרבה מקרים זה מחלה של זקנים. ואין דבר כזה, תמיד יש סיבת מוות, אף פעם אף אחד לא מת מזקנה. אנחנו מתים שלא נדע באמת עד 120 ואחרי זה, בגיל מאוד מופלג, ואנחנו חיים טוב, ואנשים מרוצים פה, אז תפסיקו לזרוק עלינו מחלות ורציפות. רק תגידי דבר אחד, דבר אחד לגבי...